כל אישה, באמת, כל אישה צריכה חופשה. זאת לא בושה. אחרי הכל, להיות אישה זאת עבודה קשה. תמיד רגישה, תמיד נגישה, תמיד לשחק אותה חלשה, למרות שאת חלשה כמו בטון מזוין. זאת באמת עבודה קשה. אבל את אישה חדשה. כאילו, סליחה שאני שואלת, אבל ממה בדיוק את צריכה חופשה? כאילו, ממה את שושה? מכאבי מחזור? מלעמוד בתור? מלתפור כפתור? תראי, אם את מרגישה שאת חייבת, אז בבקשה. רק תחשבי, את רוצה חופשה? או את רוצה להיות גרושה? עם כזאת גישה, אני במקומו הייתי מרגישה... תראי, זה לא שאת בראש שרשרת המזון. מה זה בסך הכל החיים? בוס? בעל? בוס? בעל? בוס? בעל? בייבי. בוס, בעל, בייבי. בייבי, בעל, בוס. בייבי, בעל, בוס. עוד בייבי. בייבי, בעל. בייבי, בוס. בייבי, ביטוח לאומי. עוד בייבי. עוד בייבי. עוד בייבי. בטטה! בטטה? סלמטה. הבנת? לא הבנת. טוב, זה ככה בשתי מילים. את עוד תביני. חופשה. סי לאזרבייג'אן, חופשה. סי לאיראן, חופשה. בטהרן ילמדו אותך מה זה חופשה. שם הם יודעים מה זה אישה. בטון מזוין, את שומעת? וואו!